אני מסיים סיור פה בפיקוד הצפון, בגזרה הלבנונית. צהל ערוך לאורך כל גבול הצפון, הוא בוודאי ערוך בגזרה הלבנונית בצורה מיטבית. אנחנו ערים לניסיונות של חיזבאללה לאתגר אותנו גם בדרכים חדשות, ונהיה מסוגלים להתמודד עם כל איום שלו. אם חיזבאללה יאתגר את צהל ומדינת ישראל, הוא יישא בתוצאות מאוד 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 כבדות, ואני מקווה שהוא לא יעשה את זה. מאחוריו ניצבת איראן, שממשיכה הן בפעילות האזורית כמו בתמיכת חיזבאללה וגופי טרור אחרים, והן במאמץ שלהם להגיע לסף גרעיני צבאי, דבר שאסור לאפשר אותו. מדינת ישראל תמשיך לפעול ביחד עם שותפותיה בעולם בכלל וארצות הברית בפרט, על מנת לא לאפשר לאיראן להגיע לסף גרעין, והדבר הזה הוא בהחלט דבר מאוד חשוב.